אז מזל טוב סיוון, בהצלחה בהמשך, הלוואי שתהיה ציירת מהוללת ואת היית חברה נהדרת, ומולד שמח. היי סיוון, יום הולדת שמח, עד 220. אני מקווה שתהיה בריאה ושלמה, ושתהיה לך ממש במזל טוב, מאחל לך המון מתנות, ושיהיה לך יום הולדת ממש שמח. מזל טוב ממני. מזל טוב. היי סיוון, המון המון מזל טוב, שתמיד תהיי שמחה וטובת לב כמו עכשיו, שתמשיכי לצייר כי את ממש ממש טובה בזה, ואותו דבר עם שירה. אוהבת אליאן. סיוון, המון בריאות, אושר, שמחה, אהבה, מזל טוב, עד 120, את חברה טובה, ביי. זה עוד פרק שאנחנו מקליטים מרחוק, וזה לא... אני מקווה שאת נהנית ביום הולדת שלך ושניפגש בקרוב. היי סיוון, המון המון מזל טוב, שיהיה לך יום הולדת שמח, שתמיד תהיי בריאה ושתכירי המון חברות, וגם שתמיד נשאר חברות טובות, לא לשכוח את זה. אוהבת אליאן. מזל טוב סיוון, מאחל לך את כל הטוב שבעולם, את חברה ממש טובה שלי, ומקווה שתמשיכי לצייר כי את ממש טובה בזה. היי סיוון, happy birthday to you, wish you have a good health and stay healthy and beautiful, more birthdays to come and God bless you to all your family. Happy birthday Sivan, more birthdays to come and more candles to blow, be a good girl and stay beautiful, God bless you and your family. Hi Sivan, happy birthday, we may not know each other well but I am happy and proud of what you have become now. God bless you and hope to see you soon. היי סיוון, מה העניינים? תקשיבי, ציפור קטנה בצבע כחול, עכשיו לי באוזן שיש לך בת מצווש, אז קודם כל אני רוצה לאחל לך ים של מזל טוב, ים של עושר ובריאות והצלחה, ואמן וכל משאלות ליבך יתגשמו, אמן אמן אמן, זו תקופה לא קלה שעוברת על כולם בעולם הזה, ויש כאן נקודת אור בתקופה הזאת, וזו באמת הבת מצווה שלך, זה רגע מאוד מאושר לרמלה ולבריין, להורים המקסימים שלך, שאנחנו מאוד מתגעגעים אליהם, ואני רוצה לאחל לך שתמשיכי לצפות בכל הסדרות, ולצחוק וליהנות מהחיים, ומה שיש לחיים האלה להציע. אז אוהב אותך, ונשיקות, מזל טוב, נועה. סיוון המקסימה, מלא מלא מזל טוב לבת מצווש, אני רוצה לאחל לך את כל הטוב שבעולם, שתמיד תהני ותבלי ותצליחי, וגם בימים האלה אל תפסיקי לשמוח, לחייך ולחגוג. תמסרי דש למשפחה ולכל החברות והחברים בריאות טובה, בשורות טובות, שיהיה לך קיץ נפלא ומלא אהבה. מזל טוב סיוון ורק בשמחות. היי סיווני, מזל טוב, עד 120, God bless you, hug and kisses from Tita Jo, ביי כמודה. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לסיוון, יום הולדת שמח! מקווה שאת חוגגת ושמחה, כי לא משנה מה קורה בחוץ, מה שחשוב זה שאת נהדרת, ונגיע לך לחגוג ולשמוח, ושם שזו יחד.